ערב טוב. הסופר האמריקאי היהודי הגדול, ויליאם פוקנר, אמר כך: המציאות היא תמיד לא אחידה, מסוכסכת, מלאת סתירות. הדרך היחידה לארגן אותה בתבנית משמעותית אחידה היא לנסות לספר סיפור. אני מבקשת היום לנסות לספר סיפור אחר מזה המוכר והמקובל על ההיסטוריה היהודית העתיקה. ואני אתחיל ואומר שעל השאלה מי כתב את המגילות הגנוזות ניתנו תשובות שונות במשך 60 שנה. המגילות נמצאו ב-1947 בנובמבר בתנאים מאוד קשים, ביום שבו האום הכריז על הקמת מדינת ישראל, שעוקב לו התחילו מאורעות ויריות וסגירת העיר וכל מה שאחר כך נודע בתור מלחמת העצמאות. כלומר, לא היה למלומדים זמן לשבת ולעיין בניחותה במה שהתגלה לפניהם או במעט שהתגלה, אלא נוצר נתק מן הרגע הראשון ועד שנים רבות לאחר מכן. זה חלק מה הקשר שאני מבקשת להבין בו את הדברים ולקרוא לאורך רוח ולהבנה. הדבר הראשון שאני רוצה לבאר הוא שיש זיכרון משותף. אנחנו כולנו גדלנו על יסוד של זיכרון משותף, גם עם נעומעם, שיוצר איזשהו רצף בערך בין התנ"ך לבין הפלמ"ח. לא כל אחד יודע לחלק ציונים ונקודות מפתח ונקודות תאריכיות במאות כאלה ואחרות, אבל פחות או יותר כל אחד יודע שהחשמונאים קדמו לרומאים, הרומאים קשורים לחורבן הבית, אחרי חורבן הבית הייתה גלות וכן הלאה. בקווים כלליים יש לנו מה שקוראים לו זיכרון משותף. אני מבקשת להציע זיכרון חלופי. אני מבקשת לבחון כמה מהמקובלות של הזיכרון המשותף הזה ביחס לעת העתיקה, ולבדוק את השאלה מה המשמעות של הספרייה הענקית שהתגלתה במגילות מדבר יהודה. נתחיל בדבר האחד שאין לגביו מחלוקת. בין 1947 ל-1956 נמצאו שרידים של 930 מגילות. זה המון. 930 מגילות. חלקן שלמות, חלקן מקוטעות, חלקן רק רסיסים, חלקן מטרים ארוכים. מבין 930 המגילות האלה אפשר להגיד בוודאות דבר אחד: כולן כתבי קודש. אין בהם אף טקסט שעוסק באיזשהו עניין של חולין. אין שם גיטים ואין שם שטרי מחר, אין שם מכתבים פרטיים, אין שם שום תעודות ממכר. כל מה שנמצא בין 930 מגילות מדבר יהודה, כולו כתבי קודש. דהיינו, טקסטים שעוסקים בצורה כזו או אחרת, בדברי אלוהים, במקום מקודש, בזמן מקודש, בחוק מקודש, בהיסטוריה מקודשת, בכל מה שקשור לקודש, על פי ההשקפה היהודית. נשאלת השאלה אם כן, הואיל והכל מדובר בטקסטים מקודשים, מדוע 930 המגילות האלה עבדו בתהום הנשייה? כלומר, לא רק על זיכרון אחד ועל זיכרון חלופי אני מבקשת לדבר, אלא גם על השכחה, על הנשייה. ואני מבקשת לומר שאין נשייה מקרית, אין שכחה מקרית. כלומר, באותו רגע שאתה זוכר דבר מה, אתה גם בוחר להשכיח דבר מה אחר. כאשר אתה מעצב סיפור אחד, אתה דוחק הצידה סיפורים אחרים. המטרה של הדיון הערב היא להחזיר מתהום הנשייה את סיפורם של אלה שנדחק לתהום הנשייה לפני כ-2000 שנה. התחלתי ואמרתי שכל מגילות מדבר יהודה, כולן כתבי קודש. בשעה שהחוקר הראשון שלהם, אליעזר ליפה סוכניק, העיף בהם מבט אחד, ממש מבט קצרצר, הוא ראה פיסת קלף אחת. הוא אמר, זה מזכיר לי מה שקראתי על האיסיים.
הוא לא ראה 930 מגילות, הוא לא ראה אפילו 930 שורות. הוא ראה קצה של מגילה אחת שהגיע לידי אדם בצד המערבי של האי, בצד ירושלים המזרחי, בנתונים מאוד קשים, הוא העיף מבט והוא אמר, זה מזכיר לי את האיסיים. עכשיו, מי הם האיסיים? ידוע שיש שלושה מקורות בעת העתיקה שמדברים על האיסיים. נקדים ונאמר, שלושתם אינם כתובים עברית. שלושתם אינם כתובים בארמית. כלומר, אין לנו בעברית או בארמית מן העת העתיקה אף מקור שמדבר על האיסיים. יש לנו שלושה מקורות. האחד נכתב על ידי פילון, השני נכתב על ידי פליניוס, השלישי נכתב על ידי יוסף בן מתתיהו. פילון כתב ביוונית, פליניוס כתב בלטינית, יוסף בן מתתיהו כתב ביוונית. שלושתם מייצגים השקפות של המאה הראשונה לספירה. אלא מה? המגילות אינן מייצגות את המאה הראשונה לספירה. המגילות מייצגות שלב מעבר דרמטי. בין הרגע שבו הסתיימה האסופה המקראית לבין הרגע שבו מתרחש חורבן הבית. כלומר, הן אינן מתרחשות או מתרקמות בתקופתם של יוסף בן מתתיהו או של פליניוס, אלא הן מתרחשות כ-250 שנה קודם לכן. אשר על כן, העדות של יוסף או של פילון או של פליני איננה עדות של עדי ראייה שמחווים דעה על מה שמתרחש בזמנם ובמקומם. להפך, המרחק בינם, אנשים של המחצית השנייה של המאה הראשונה לספירה, לבין התקופה שהמגילות עוסקות בה, השליש השני של המאה השנייה לפני הספירה, הוא מרחק גדול מאוד. אם נעשה אנלוגיה לתקופה שלנו, זה כאילו שאני אגיד שאתם ואני עדי ראייה על מה שהתרחש ב-1750. זה המרחק בינינו לבין מה שהתרחש לפני כ-250 שנה. ליתר דיוק נאמר, 1758, זה עדיין לא הופך אותנו לעדי ראייה של מה שהתרחש במאה ה-18 ב-1758. המרחק בין יוסף בן מתתיהו, שכותב בין שנות ה-80 לשנות ה-90 של המאה הראשונה לספירה, לבין המהפכה שהתחוללה ב-175 לפני הספירה, הוא מרחק של כ-250 שנה. בדיוק כשם שאנחנו איננו יכולים להיות עדים קשרים, עדי ראייה, על מה שהתרחש במאה ה-18, ככה יוסף וחבריו אינם עדים קשרים על מה שהתרחש במאה השנייה לפני הספירה. מה התרחש אז? קודם כל, הסתיים העולם המקראי. קרס, טבע העולם המקראי. החיבור האחרון מן העולם המקראי הוא ספר דניאל. ידוע לנו שהוא נכתב ב-165 לפני הספירה. 10 שנים קודם לכן, ב-175 לפני הספירה, אנטיוכוס אפיפנס כבש את ארץ ישראל והכיל סדרים חדשים. אנטיוכוס היה מיורשיו של אלכסנדר מוקדון. הוא היה מלך סלבקי, לשושלת שלו קוראים בית סלבקוס. הסלבקים היו יוונים והתרבות שלהם הייתה יוונית והלוח שלהם היה יווני. בית סלבקוס המשיך ברעיון של אלכסנדר הגדול להביא את התרבות היוונית למזרח, לכל מקום שהם מגיעים. ב-175 לפני הספירה, בית סלבקוס בראשותו של אנטיוכוס אפיפנס כובש את ארץ ישראל וממהר לחולל מהפכות אדמיניסטרטיביות שכוונתן הייתה לטובה. הוא לא התכוון לעשות שום דבר לרעה, הוא התכוון לטובה. הוא התכוון לומר שכל הממלכה שלו, עבר הירדן ולבנון וסוריה וארץ ישראל עד גבול מצרים, מטרקיה ואילך, כל כולה תנהג על פי לוח אחד, הלוח של בית סלבקוס, לוח ירחי, שמפורט לנו בדבריו של הרודוטוס מאות שנים קודם לכן. הלוח היווני היה לוח ירחי. לעומת זאת, הלוח המקראי היה לוח אחר לגמרי. לא הלוח המוכר לנו היום, אלא הלוח המקראי
שמתועד בהרחבה במגילות מדבר יהודה, במקבילות המקראיות שלהם, הלוח המקראי, הלוח העתיק, הלוח הכהני, היה לוח שמשי בעל מספר ימים קבוע, בעל עיקרון חישוב קבוע, בעל הבנה מראש מתי מתחילה השנה, באיזה יום מתחיל כל חודש, באיזה יום מסתיים כל חודש, לוח שכולו מבוסס על מתמטיקה ועל מחזורים אסטרונומיים קבועים ורצופים. לעומת זאת, הלוח היווני, זה שמתואר בהרחבה אצל הרודוטוס, זה שמתואר בדברי סולון, זה שהיה הלוח של בית סלבקוס, היה לוח יווני. אני אזכיר לכם עובדה פשוטה שכולם זוכרים אותה. בספר שמות פרק י"ב כתוב, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זה כמובן קשור לסיפור יציאת מצרים. כאשר מסתיימת פרשת יציאת מצרים, נאמר לנו, החודש הזה לכם ראש חודשים, החודש הזה הוא החודש הראשון, חודש ניסן לפי הלוח המקראי. מ-175 לפני הספירה, פקדו עלינו להתחיל בחודש דיוס. דיוס מקביל לתשרי שלנו. דיוס הוא חודש הסתיו היווני, שבו מתחילה ראש השנה היווני, ולנו אין עמו ולא כלום. משום שבמקרא בשום מקום לא כתוב שהשנה מתחילה בסתיו, או שהשנה מתחילה בחודש תשרי, או שהשנה מתחילה בחודש השביעי, נהפוך הוא. כתוב בצורה מבוארת ומפורשת במקומות שונים, בכל מקום שנספרים חודשים. למשל, אם תזכרו, במגילת אסתר כתוב, החודש ה-12 הוא חודש אדר. כן? אם חודש ה-12 הוא חודש אדר, מסתם החודש הראשון הוא חודש ניסן. בכל מקום באסופה המקראית, שמונים חודשים, החודש הראשון לעולם הוא חודש האביב, חודש ניסן. כך היה מימי אהרון ומשה לפי המסורת המקראית ולפי המסורת הכהנית עוד קודם לכן, אבל מכל מקום לענייננו כרגע חשובה רק עובדה אחת. ב-175 לפני הספירה, אנטיוכוס אפיפנס הכיל את הלוח הירחי היווני על כל ממלכתו. הכהן הגדול ששרת בקודש קראו לו חוניו בן שמעון מצאצאיו של צדוק בן אחיטוב, הכהן הגדול שמשך את שלמה למלך בימי דוד ושלמה. לכל הכהנים מימי דוד ושלמה ואילך, לכהונה הגדולה, קוראים הכהנים בני צדוק. זה שמם באסופה המקראית, יחזקאל מרבה לדבר בשבחם, האסופה המקראית מפרטת את שמותיהם. העיקרון הוא עיקרון שושלתי תורשתי. אב מנחיל את הכהונה הגדולה לבנו. לאב יש זכות יתר לבחור מי יכהן במקומו, הבן מכהן אחרי אביו, והסדר מתחיל באהרון, אביו של אלעזר, אלעזר אביו של פנחס, פנחס אביו של אבישוע, אבישוע אביו של בוקי, וזה ממשיך וממשיך ככה עד לכהן הגדול האחרון, שהולך בסוף בית ראשון לבבל כגולה, שריה פנחס. הכהן הגדול, שריה. שריה הוא אביו של יהוצדק. אחרי 70 שנה חוזר הכהן הגדול נכדו יהושע בן יהוצדק. כל הכהנים הגדולים הם הצאצאים של יהושע בבית שני. כל הכהנים הגדולים בבית שני עד שנת 175 לפני הספירה הם צאצאים של יהושע בן יהוצדק שחזר מגלות בבל אחרי 70 שנה. בראשית בית שני. עכשיו כל זה חשוב מסיבה אחת ויחידה. אלה היו הכהנים שכיהנו על פי ההיסטוריוגרפיה המקראית מימי אהרון ועד ימי ועד סוף האסופה המקראית בדברי הימים ועד שנת 175 לפני הספירה לפי ההיסטוריה שרשומה אצל בן סירא. בן סירא אומר בספרו ברוך הבורא, ברוך הבוחר בבני צדוק לכהן. בן סירא כתב 10 שנים לפני שאנטיוכוס אפיפנס שינה את הלוח, הדיח את כהני בית צדוק, סיים את הסדר המקראי והכיל סדר חדש. אנטיוכוס אפיפנס כאמור לא עשה את זה מטעמים דתיים, הוא עשה את זה מטעמים מנהליים. הוא רצה לאסוף מיסים בכל הממלכה במועד קבוע על פי הלוח שלו. ממלכות נוהגות כך תמיד.
גם אצלנו אוספים מיסים על פי הלוח הממלכתי, ולא מתחשבים בעובדה אם במקרה יום הגשת תצהירי המס נופל על ראש השנה של הצ'רקסים, או על פסח של המוסלמים, או על פסח של הנוצרים. לא מתחשבים בזה, אלא יש תאריכים קבועים של הלוח האזרחי, שעל פיו מתנהלת גביית מיסים. כך היה בעת העתיקה, כך היום, אבל במקום שגובים מיסים, בעת העתיקה היו מצרפים לזה חגיגות ופסטיבלים. המלך אנטיוכוס אמר, אני רוצה לא רק לגבות מיסים במועד קבוע, אלא אני רוצה כל חודש לעשות חגיגה ביום הולדתי. הוא נולד ב-25 לחודש, והוא ביקש כל חודש, ב-25 לחודש, לפי הלוח שלו, לערוך לכבודו חגיגת יום הולדת. זה נחמד. אם אני מלך, למה שאני אחגוג פעם בשנה? אני אחגוג כל חודש. ב-25, אנטיוכוס נולד ב-25 לדצמבר, אבל הוא אמר שב-25 לכל חודש הוא יחגוג יום הולדת, על פי הלוח שלו. הוא יאסוף מיסים, הוא יקבל מתנות, והוא יחזיר ביד רחבה, ואת זה צריך לזכור, הוא יחזיר ביד רחבה לנתיניו בכל רחבי האימפריה. כלומר, הוא לא רק אוסף מיסים, הוא לא רק מקבל מתנות, אלא הוא נותן וביד רחבה אצטדיונים והיפודורומים וגימנסיונים וכל מיני מוסדות תרבות וספורט ואומנות שהיו מקובלים בתקופה ההיא בעולם ההלניסטי. הוא בהחלט נתן, כלומר הוא לא רק לקח. בכל רחבי ממלכתו ראו אותו כמלך בונה ומלך גדול ומלך בעל תודעה של רווחה לתושבים, מלבד במקום אחד. בירושלים, כהני בית צדוק, שכיהנו במקדש על פי ההיסטוריוגרפיה שלהם מימי דוד ושלמה, אמרו לו, אנחנו מוכנים לשתף פעולה בכל מה שקשור לגביית מיסים. לא הייתה להם ברירה, כן? לעומת זאת, אנחנו לא מוכנים לשנות את הלוח. אנחנו לא מוכנים לשנות את הלוח שעל פיו המקדש בירושלים עובד במשך מאות שנים. אנטיוכוס אמר, אני המלך ואני קובע מה לעשות, ואני מעיף את הכהן הגדול שמתחצף ומסרב לעשות את פקודתי, ואני ממנה במקומו מישהו אחר, וזה בדיוק מה שהוא עשה. לכן אמרתי שבשנת 175 לפני הספירה הסתיים הסדר המקראי. קודם לכן, מעולם אדם זר לא מינה כהן גדול. הכהונה הגדולה עברה מאב לבן, כאמור, מימי אהרון בן אמרם, ועד ימי יהושע בן יהוצדק וצאצאיו בבית שני, עד שנת 175 לפני הספירה. הכהן הגדול האחרון, לפי הסדר המקראי המקודש, היה חוניו בן שמעון בן יוחנן בן שמעון, כלומר, השרשרת היא השמות של האבות והבנים חוזרים, בן יהוצדק, בן יהושע וכן הלאה. האחרון כאמור שכיהן על פי הסדר המקראי היה חוניו בן שמעון. אנטיוכוס הדיח אותו ומינה במקומו את אחיו שהיה כהן פסול, משום שהוא לא היה שייך לשושלת הכהונה הגדולה שבה אב ממנה בן. זה היה הסדר האחד והיחיד. יזון אחיו של חוניו כיהן כשנתיים. מן הרגע שהכהונה הגדולה הוצאה למחירה תמורת כסף, זה מה שעשה אנטיוכוס ב-175 כשהוא הדיח את חוניו, אחיו יזון מהר לרכוש את הכהונה, אבל מן הרגע שזה היה דבר שאפשר לרכוש אותו בכסף, מיד היה מי שהציע יותר כסף. הוא לא סיים לכהן שנתיים, ומישהו בשם מנלאוס, שלא היה שייך בכלל לשבט לוי או לכהונה, הציע כסף רב יותר, ובמקומו מישהו שקראו לו אלקימוס הציע כסף רב יותר, ושלושת הכהנים המתייוונים, הידועים בהיסטוריה בשם יזון, מנלאוס ואלקימוס, שרתו בין 175 ל-159 לפני הספירה. זה הרקע שעליו התחוללה המהפכה החשמונאית. החשמונאים מרדו כנגד ההתייבנות של המקדש בירושלים, כי המשמעות של להיות כהן מתייבן הייתה לקבל את הלוח של מלך יוון, או של המלך הסלבקי היווני
אנטיוכוס אפיפנס, ולפעול על פיו. זה מה שעשו יזון מנלאוס ואלקימוס, וכנגד זה יצא מתתיהו ובניו וניהלו מלחמה בין 167 ל-164 לפני הספירה. עד כאן אלה עובדות ידועות. מכאן ואילך זה הרבה פחות ידוע. משום שאין בקהל מי שלא מכיר את חג החנוכה ואת גבורת החשמונאים, אבל מעטים מאוד יודעים שהמציאות הייתה מורכבת לאין ארוך. מתתיהו יצא לנהל מלחמת קודש, ובנו יהודה כמותו. אלא שהמלחמה הזו נגמרה ב-164 לפני הספירה. מדוע היא נגמרה? משום שהמלך אנטיוכוס נפל בפרס, לא בארץ ישראל, לא במלחמה אצלנו, אלא בשדה קרב אחר. ב-164 לפני הספירה, אנטיוכוס אפיפנס נהרג בשדה הקרב בפרס. מאותו רגע התחילה מלחמת ירושה. מאותו רגע התחולל כאוס, משום שלא היה לאנטיוכוס זה בן אחד יורש מוסכם, אלא היו טוענים שונים לכתר. זה לא היה דבר יוצא דופן בחצרות מלכותיות, וסכסוכים בין יורשים זה דבר רגיל, אלא מה? כאן זה שייך לענייננו. שני היורשים המרכזיים לכתר אנטיוכוס אפיפנס נקראו בשמות אלכסנדר בלס ודימיטריוס השני. כל אחד מהם היה חלק באופן חלקי בנו, ושניהם טענו שהם היורשים לכתר. אלא שאלכסנדר לא הסכים לטענותיו של דימיטריוס, ודימיטריוס לא הסכים לטענותיו של אלכסנדר. זה היה המקום שהנאבקים השונים לכתר היו זקוקים לתמיכה מקומית. יונתן, בנו של מתתיהו, תמך באלכסנדר בלס. דימיטריוס נתמך על ידי אחיו שמעון. ידו של אלכסנדר הייתה על העליונה, ולאות תודה הוא מינה את יונתן החשמונאי לכהן גדול בשנת 152 לפני הספירה. ליונתן לא היה שום קשר לכהונה הגדולה. הוא היה כהן זוטר ממשמר יהויריב, בעוד שהכהונה הגדולה לאורך 1,000 שנה הייתה שייכת רק למשמר ידעיה. משום ש... בחלוקת המשמרות, 24 המשמרות, הצאצאים של אהרון, אלעזר, פנחס וכן הלאה, בציר המרכזי, היו שייכים למשמר ידעיה. הכהונה הגדולה הייתה תמיד של משמר ידעיה ורק שלו, והאחרים היו 24 המשמרות. משפחת החשמונאים הייתה כהונה זוטרה, היא לא הייתה שייכת לכהונה הגדולה. יונתן החשמונאי מונה לכהן גדול על ידי המלך הסלבקי אלכסנדר בלס. לא על פי סדר אלוהים מקודש, לא על פי לגיטימציה מקראית, לא על פי הסכמת הכהונה הגדולה ששרתה בקודש, אלא בניגוד לכל אלה. דהיינו, הוא זכה למינוי פוליטי מטעמו של אלכסנדר בלס שהוא תמך בו, וזה כתוב במפורש בספר חשמונאים. וכמה שנים אחר כך הוא נרצח על ידי מישהו שקראו לו טריפון, שנמנה על תומכיו של דימיטריוס, והוא העלה במקומו את התומך של דימיטריוס, שמעון, אחיו של יונתן. יונתן כיהן פחות מ10 שנים, בין 152 ל-143 לפני הספירה. שמעון אחיו כיהן בין 143 ל-134 לפני הספירה. וגם הוא, כאחיו יונתן, מונה על ידי המלכים הסלבקים. מי שמונה על ידי המלכים הסלבקים היה חייב להחזיק בלוח הסלבקי, בלוח הירחי הלא נכון, בלוח היווני של בית סלבקוס, שאין לו ולא כלום עם הלוח המקראי. עכשיו, אל תשקלו את דבריי לאור הלוח שלנו היום. משום שהלוח שלנו היום הוא לא הלוח של בית סלבקוס והוא לא הלוח המקראי, הוא הלוח של חז"ל. אבל תשקלו את דבריי לאור העובדה הבאה. בלוח המקראי, בנוסח העתיק שלו, לא בנוסח המסורה שנערך בידי חכמים אחרי החורבן, אלא הלוח המקראי העתיק ומקבילותיו, מונות הלוח המקראי ומקבילותיו, מונים ביחד באופן קבוע ועקבי את החלוקות הבאות. הלוח המקראי אומר שיש בשנה תמימה 364 ימים.
כך כתוב במפורש בנוסח סיפור המבול במקבילה במגילות מדבר יהודה. הלוח המקראי אומר שדוד המלך חיבר 364 שירים לכל אחד מימי השנה שבהם מעלים את עולת התמיד בוקר וערב 364 ימים. איגרת מקצת מעשי התורה שנכתבה על ידי כהני בית צדוק לכהני בית חשמונאי בשעה שהם האמינו שיש סיכוי עוד ליצור הידברות, מתחילה בלוח בין 364 ימים. ספר היובלים שנכתב על ידי החוגים הכהניים של בית צדוק חוזר ומונה את 364 ימים של הלוח השמשי. אתם יכולים לשאול מדוע זה כל כך חשוב, מה זה משנה איזה לוח? התשובה היא שעל כל דבר אדם יכול להתפשר מלבד הלוח. משום שתחשבו רגע אחד, היהודים של היום חיים על פי אלף צורות ואמונות והשגות, אבל כולם יאמרו שהיום יום ראשון ואתמול היה יום שבת. על זה אין מחלוקת. בין אם הם קונסרבטיביים ובין אם הם אורתודוקסים, ובין אם הם חילונים ובין אם הם רקונסטרקציוניסטים, כל היהודים כולם מסכימים שאתמול הייתה שבת. אבל אם אנחנו נשאל מה אמרו היהודים במאה השנייה לפני הספירה, הם חלקו לחלוטין זה על זה מתי שבת, מתי מתחילה השנה. משום שהיהודים שייצגו את המסורת הכהנית טענו שהשנה, כל שנה, ללא יוצא מן הכלל, כל שנה מבריאת העולם ועד אחרית הימים, לעולם מניינה יתחיל ביום רביעי, הוא יום בריאת המאורות. אי אפשר לספור ימים לפני שיש שמש וירח. שמש וירח נבראו ביום רביעי. לכן כל שנה, ללא יוצא מן הכלל, לעולם תתחיל ביום רביעי, א' ניסן, הראשון לראשון, שחייב להיות, לפי ההשקפה שלהם, יום השוויון של האביב. זו הנקודה האסטרונומית שממנה מתחילים לספור. ביום השוויון של האביב, זה הראשון לחודש הראשון, א' ניסן, וכעבור 364 ימים, מתחילים עוד הפעם, ביום רביעי, א' ניסן, הראשון לראשון, יום השוויון של האביב. לתאריך הזה הייתה חשיבות רבה לגביהם, והם אמרו שמדובר בשנה שמשית. היה ידוע היטב בעת העתיקה, שבשנה שמשית יש 365 ורבע ימים. זה היה common knowledge. ידעו את זה הבבלים, ידעו את זה המצרים, יש לנו על זה תעודות גם בספרים שלנו, גם של אחרים. היה ידוע היטב ששנה אסטרונומית מלאה היא 365 ורבע ימים. מדוע בחרו הכהנים לבית צדוק בלוח של 364 ימים? לדבריהם, הלוח הזה הובא משמיים בידי חנוך בן ירד, השביעי בדורות האדם. והסיבה שהוא מונה 364 ולא 365 זה משום שזה לוח שחייב להתחלק לשבע או לשבתות. בשנה שיש בה 52 שבתות יש 364 ימים. בשנה שיש בה 52 שבועות יש 364 ימים. בשנה של 364 ימים יש ארבע תקופות סימטריות. 91 יום, 91, 91 ו-91. דהיינו, בכל אחת מארבע תקופות השנה יש 91 ימים ויש בהם 13 שבתות. יתרה מזו, כל שנה ושנה, ללא יוצא מן הכלל, החודש הראשון יתחיל ביום רביעי. הוא יסתיים אחרי 30 ימים. החודש הבא אחריו לעולם יתחיל ביום שישי, וימנה גם הוא 30 יום. החודש הבא אחריו ימנה 31 ימים, והוא לעולם יתחיל ביום ראשון. עוד פעם אני חוזרת, בכל רבע יש שלושה חודשים. החודש הראשון מתחיל ביום רביעי, הראשון לראשון. החודש השני יתחיל ביום שישי, הראשון לשני. החודש השלישי יתחיל בראשון לשלישי, ביום ראשון, ויסתיים ביום שלישי, ה-31 לשלישי. וחוזר חלילה, מתחיל הרבע הבא ביום רביעי, הראשון לרביעי, או א' תמוז, מתחיל הרבעון הבא ביום רביעי. החודש הבא אחריו, החודש החמישי,
יתחיל ביום שישי, הראשון לשישי, וחוזר חלילה. כלומר, בכל אחד מהרבעונים, סדר החודשים הוא רביעי, שישי, ראשון. אלה מכם שזוכרים את מסורת חז"ל, זוכרים את הביטוי לא עדו ראש. בדיוק כנגד הסדר הזה, הקבוע, שבו לעולם כל רבעון יתחיל ביום רביעי ויסתיים ביום שלישי. דהיינו, היום הראשון מ-91 הימים יהיה יום רביעי, והיום האחרון לעולם יהיה יום שלישי. בדיוק כנגד זה קבעו חז"ל לא עדו ראש. עדו זה ראשי תיבות א', ד', ו'. לא ביום א', לא ביום ד' ולא ביום ו', יהיה ראש רבעון או ראש השנה. עכשיו, לפי הסדר הזה, אם תעקבו אחריי, אם אנחנו מגיעים לרבעון השלישי, אם כל אחד מהרבעונים מתחיל ביום רביעי, דהיינו, הרבעון השלישי יהיה באלף תשרי. אלף תשרי, שהוא הראשון לחודש השביעי, חייב להתחיל ביום רביעי, בדיוק כמו כל שאר הרבעונים האחרים. מכאן נובע שיום הכיפורים יחול ביום שישי, 10 ימים לאחר מכן, באופן בלתי נמנע. חג הסוכות יחול ביום רביעי. כלומר, ברגע שאתה יודע באיזה יום מתחיל הרבעון, אתה יודע את כל אחד מהתאריכים הקבועים של המועדים. היה לזה חשיבות עצומה בעיניהם. משום שכאשר אנחנו בוחנים את מגילות מדבר יהודה, ושואלים את עצמנו מה היחס בין הטקסטים המוכרים לנו לבין אלה שאינם מוכרים לנו, התשובה היא כזו. רבע ממגילות מדבר יהודה, פחות או יותר, בין 200 ל-220 טקסטים, מונים מקבילות לאסופה המקראית. לכל האסופה המקראית מלבד למגילת אסתר. רבע נוסף של מגילות מדבר יהודה מונה מקבילות לאסופה המקראית עם הרחבות שאינן מצויות בנוסח שלנו. החלק השלישי של המגילות מונה סיפורים שאינם צמודים לנוסח המקרא, אבל מספרים על גיבורי המקרא, על לוי, על חנוך, על אדם הראשון, כלומר דמויות מקראיות עם הרחבות סיפוריות לגביהם. החלק הבא של המגילות מונה ספרות ליטורגית מיסטית של שירות על מלאכים. החלק האחרון מונה ספרות מלחמתית, ספרות פולמוסית של מלחמה בין בני אור לבני חושך, בין בני עוול לבני צדק, בין הטובים לרעים. הקו המשותף לכל המכלולים הספרותיים האלה, שמניתי אותם בקצרה, אני מיד אחזור עליהם, הקו המשותף להם הוא שכולם כאחד נאבקים על לוח של 364 ימים. כלומר, כשאנחנו שואלים מה ההבדל בין ספר בראשית שלנו לספר בראשית במקבילות שלו, במגילות, התשובה היא לוח של 364 ימים. לסיפור המבול המוכר לנו מוסיפים משפט שאומר שנוח שהה במבול שנה תמימה, נוח שהה בתיבה. בזמן המבול, שנה תמימה, 364 ימים. כאשר אנחנו שואלים, מה עוד הם מוסיפים? בחלק שאמרתי שהוא חלק של שירות מיסטיות, שירות עולת השבת, כל אחת מהשירות מתחילה, זה שיר עולת השבת הראשונה ברביעי לחודש הראשון. כי אם הראשון לחודש הראשון זה יום רביעי, השני לחודש הראשון זה יום חמישי, השלישי לחודש הראשון זה יום שישי, ושבת היא הרביעי לחודש הראשון. השירה של עולת השבת מתחילה, זו שירת עולת השבת הראשונה ברביעי לחודש הראשון. השירה השנייה מתחילה, זו שירת עולת השבת השנייה ב-11 לחודש הראשון. זו שירת עולת השבת השלישית ב-18 לחודש הראשון. דהיינו, לא חשוב באיזה סוג ספרותי נבדוק, אם במקרא או בהרחבת המקרא או במקבילות למקרא או בשירה המיסטית עם המלאכים או בספרות הפולמוסית, תמיד הגורם הבולט שיחזור כקו המחלוקת הוא הנושא של הלוח. משום שהכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם האמינו שאסור לשנות בשום דבר שניתן משמיים. ולגבי דידם, הלוח ניתן משמיים, כשם שלוחות הברית ניתנו משמיים, כשם שהחוקים והמצוות ניתנו משמיים, וכשם שאי אפשר לשנות אף תג באלה, גם אי אפשר לשנות אף תג בזה.
כלומר, אם הם מאמינים שהלוח הובא משמיים בימי חנוך בן ירד, ועל כן הם כתבו את ספר חנוך הראשון וספר חנוך השני וספר חנוך השלישי, הועיל והם מאמינים שחנוך הוא גיבור מסורת הלוח, הם מאמינים שאסור לשנות שום דבר. אני אזכיר לכם שבספר בראשית פרק ה' בפסוקים כ' א' כ' ד', בפרק שנקרא זה ספר תולדות אדם, חנוך בן ירד הוא השביעי בדורות האדם, ובנו של ירד הוא אביו של מתושלח, ונאמר עליו שהוא חי 365 שנה. יחסית לאבותיו זה מספר ימים קצר, מספר שנים קצר, אבל המספר 365 הוא מספר משמעותי. זה המספר של ימי השנה בשנה האסטרונומית המדויקת של שנת השמש. זה מספר שמקביל לשנות חייו. כי הוא בעל מסורת הלוח. גם הוא ידע שבשנה יש 365 ימים, אבל כפי שאמרתי, המסורת שהוא הביא היא של 364 ימים. ואז כמובן נשאלת השאלה, ומה עושים עם היום החסר? הרי מוכרחים לדעת, מוכרחים לטפל גם בו. התשובה היא, הוא הביא את סדר השמיטות והיובלים גם כן. דהיינו, הוא השביעי בדורות האדם, הביא את החלוקות השביעוניות לשבתות, לשמיטות וליובלים. מדי שבעה ימים שבת, מדי שבע שנים שמיטה, מדי שבע שבתות שנים יובל, וחנוך בן ירד כמפורט בספר חנוך הראשון ובספר חנוך השני ובספר היובלים, הוא זה שהביא את כל הלוחות האלה המדויקים והספורים. מה עושים בקשר ליום החסר? בשנת שמיטה, אחרי הקהל, היו מוסיפים שבוע כדי לחסות על שבעת הימים החסרים במהלך שבע שנים. כל הדברים היפים האלה היו קשורים ללוח כפול. לוח שמצד אחד, כאמור, הובא משמיים, וחישוביו נודעו לחנוך מפי המלאכים כמפורט בספרות חנוך ובספר היובלים, לוח של 364 ימים, 12 חודשים ו-4 עונות, אבל הלוח הזה של 364 ימים ו-4 עונות התחלק גם לשבעה, התחלק לחלוקות שביעוניות. כל שבעה ימים שבת 52 פעמים בשנה. כל שבעה חודשים ראשונים בשנה היו שבעה מועדים. אם החודש הראשון הוא ניסן והחודש השביעי הוא תשרי, כל שבעת מועדי אדוני, שממש לא כוללים את חנוכה ופורים, כן? כל שבעת מועדי אדוני, אלה שמפורטים בספר ויקרא, שמתחילים בפסח, ממשיכים בחג המצות, ממשיכים בהנף העומר, ממשיכים בחג השבועות, ממשיכים ביום זיכרון תרועה, ממשיכים ביום הכיפורים ומסתיימים בחג הסוכות, כל שבעת המועדים האלה כולם חלים בשבעת החודשים הראשונים. כלומר, כל הלוח הזה מבוסס על מחזורים שביוניים שהם מחזורים נשמעים. בשפה העברית שבע ושבועה זה היינו הך. המילה שבע והמילה שבועה, או המילה שבע והמילה ברית, כרוכות זו בזו. משום שבניגוד לזמן הראשון שדיברתי עליו, על ה-364 ימים, זה זמן שהוא אוניברסלי. כל השנים כולם, ללא יוצא מן הכלל, לפי המסורת הזו, הלוח מונה 364 ימים. הוא לוח נראה בעין. אתה רואה את השמש זורחת ושוקעת, אתה רואה את הירח עולה, אתה רואה את ארבע עונות השנה, אבל לצד אלה שכולם רואים בעין, ולכן זה לוח אוניברסלי, הלוח של השביעיות המשביטות הוא לוח שכולו מבוסס על משמע אוזן. אף אחד לא רואה בעין שבת. אתה כן רואה זריחה ושקיעה, אתה כן רואה אביב וקיץ וסתיו וחורף. אתה לא רואה שבת, אתה לא רואה שמיטה, אתה לא רואה יובל, אתה שומע עליהם. דהיינו, הביטוי שמע ישראל מתייחס לכל המחזורים הנשמעים ולא למחזורים הנראים. התזמון או הסינכרוניזציה בין המחזורים השביוניים הנשמעים לבין המחזורים הרבעוניים והתריסרים הנראים היה עניינם של הכהנים בני צדוק. בשביל זה היה צריך 24 משמרות כהונה. בשביל זה היה צריך כהנים שיודעים למנות
את המשך הארוך של הזמן. לא את המיום ליום ולא את השבוע, אלא את החודשים והשנים והשמיטות והיובלים, וכל זה נעשה במקדש לפי ההיסטוריוגרפיה שלהם, שכן המקדש היה מעין שעון ליטורגי גדול. 24 משמרות כהונה שמפורטות בפרק כ"ד של ספר דברי הימים א', היו שומרות שבוע ברצף, כלומר השבוע הראשון של השנה, זה שמתחיל ביום רביעי א' ניסן, היה נשמר על ידי משמר ידעיה. אחריו יבוא משמר יהויריב, אחריו משמר גמול, אחריו הפיצץ, אחריו יחזקאל, יש 24 משמרות. כל משמר שרת שבוע. כאשר הסתיים מחזור של 24 משמרות, התחיל מחדש, עוד פעם. דהיינו, כל משמר שרת בשנה לפחות פעמיים, כי 24 ועוד 24 זה 48. אבל ארבע משמרות שרתו שלוש פעמים, כי בשנה יש 52 שבועות. מצאנו בין מגילות מדבר יהודה, מגילות משמרות לאורך מאות שנים, שמונות בסדר עוקב שבוע אחרי שבוע את המשמר המשרת, את שם המשמר ואת המועד שחל בו. הם כותבים ככה, ברביעי בגמול פסח למשל, כן? או ב-11 בגמול שבת. הם קובעים לפי שם המשמר את שם השבת ושם המועד. כלומר, שמירת הזמן, מחזורי הזמן, הרצפים הארוכים של הזמן דרך השמיטות והיובלים, היו עבורם בעלי חשיבות עצומה. נקודת המוצא שלהם הייתה שמבריאת העולם, מיום בריאת המאורות יום רביעי, ועד מעמד הר סיני, חלפו 49 יובלים. תכפילו 49 כפול 49, משום שביובל לפי דעתם יש 49 שנים. תכפילו 49 כפול 49 ותדעו כמה שנים חלפו מבריאת העולם ועד מעמד סיני. ביובל ה-50 זה היובל שנכנסנו בו לארץ. לפי אפוקריפון יהושע, שזה המקביל לספר יהושע בין מגילות מדבר יהודה, יום הכניסה לארץ היה הראשון לראשון. א' ניסן, בראשית יובל ה-50. מהו יובל ה-50? אתם זוכרים? זה הזמן שהאדמה שווה לבעליה, שהחירות ניתנת לעבדים. מתחילים את ספירת השמיטות והיובלים בארץ מרגע הכניסה לארץ, בראשון לראשון של היובל ה-50. אבל אנחנו עוד לא שם. אנחנו עוד ביובלים הראשונים. פעם ב-28 שנה היו מוסיפים שבועיים. הם פתרו את זה יפה מאוד. הם ידעו מתמטיקה והם אהבו את המחזורים הגדולים. מכל מקום לענייננו כרגע, אני רוצה לחזור להקשר ההיסטורי. זו הייתה המסורת שהחזיקו כהני בית צדוק, לפי דבריהם, לאורך 1,000 שנה, מימי משה ואהרון במאה ה-12-13 לפני הספירה, ועד המאה השנייה לפני הספירה, בשנת 175, שכאמור אנטיוכוס אפיפנס חיסל את הסדר הכהני, הדיח את הכהן הגדול, הכריח אותם להחליף לוח, ומאז ואילך מעולם לא חזר בית צדוק לשרת בקודש, משום שבהתחלה כיהנו במקומו הכהנים המתייבנים, יזון, מנלאוס ואלקימוס, אחריו, אחריהם, כיהנו בקודש שלא כדין, בלקיחה שלא כחוק, כהני בית חשמונאי, שלא היו שייכים לכהונה הגדולה. לקחו את הכהונה הגדולה בכוח הזרוע, בניגוד מוחלט לסדר המקראי. עכשיו, הכהונה הגדולה החשמונאית מנתה את הסדר הבא. יונתן היה הראשון שמונה כאמור על ידי אלכסנדר בלס. הוא כיהן 10 שנים ונרצח, והחליף אותו אחיו שמעון שמונה על ידי דימיטריוס, גם הוא נרצח. החליף אותו בנו יוחנן הורקנוס. אבל לפני שהוא נרצח, שמעון, הוא יצר מסורת שאמרה שהוא לא רק כהן אלא מלך. כלומר, הוא לא רק כהן גדול אלא מלך. דהיינו, הוא לוקח גם את המלוכה וגם את הכהונה, כשלא זו ראויה ולא זו ראויה לו. המלוכה לפי הסדר המקראי שמורה לשבט יהודה מבית דוד. לבית דוד משבט יהודה. הכהונה הגדולה קשורה לזרע אהרון קודש קודשים,
שהם אבי אבות אבותיהם של הכהנים בני צדוק. בית חשמונאי לא שייך למלוכה ולא שייך לכהונה הגדולה, אבל כיהן בקודש שלא כדין משנת 152 לפני הספירה ועד שנת 37 לפני הספירה. כל התקופה הזו בית צדוק ראה את עצמו נגזל, ראה את עצמו כמי שעשו לו עוול, ראה את עצמו כמי שהודח שלא כדין ממקומו, אבל לא עלה על דעתו מעולם לקחת חלק בכוח הזרוע. הוא מעולם לא לחם. הוא רק עשה את מה שמשה משבט לוי ציווה על בני שבט לוי, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. זה מה שהם עשו אלף שנה. הם כתבו את התורה, הם העתיקו את התורה, הם הרחיבו את התורה, הם כתבו והעתיקו ולימדו והורו. זה מה שהם עשו תמיד. ומשעה שהדיחו אותם, הם המשיכו לכתוב והם המשיכו ללמד, אלא שהם איבדו כל מחוז כוח פוליטי. 930 המגילות שמצאנו בין מגילות מדבר יהודה, כולן ללא יוצא מן הכלל כתבי קודש, כולן ללא יוצא מן הכלל, הם הכתבים של בית צדוק. הכתבים של הכהונה הגדולה שכתבה וכתבה תמיד לאורך אלף שנה על פי ההיסטוריוגרפיה שלה, היא כתבה את מה שאלוהים מצווה עליה לכתוב. אני רוצה להקריא לכם שורות ספורות. איך הם רואים את הדברים? במגילת מקצת מעשי התורה, שנכתבה על ידי הכהן הגדול המודח של בית צדוק, שקוראים לו מורה הצדק, לכהן החשמונאי שמכהן שלא כדין בירושלים, הוא מתחיל וכותב, ואתם יודעים שפרשנו מרוב העם ומכל תומעתם, ומתערב בדברים האלה ומלבוא עמהם אלה לגב אלה. הם רואים את המקדש תמה ומחולל, וזה נאמר במפורש באיגרת מקצת מעשי התורה. הם רואים את הכהן שמכהן שם ככהן רשע, בעוד שאת הכהן שלהם הם רואים ככהן צדק. הם מספרים סיפור נורא ונוגע ללב בפשר חבקוק, איך הכהן הרשע מירושלים בא למדבר יהודה לרדוף אותם ביום הכיפורים שחל על פי הלוח שלהם. משום שעל פי הלוח שלהם, מבריאת העולם ועד סוף הימים, יום הכיפורים יחול ביום שישי, בעשור לחודש, שבת שבתון. שבת שבתון כי יום שישי נשמח לשבת. חז"ל כמובן אסרו על זה ואמרו שיום שישי לא יהיה יום הכיפורים מכל מיני טעמים. אבל על פי הלוח של בית צדוק, לעולם יום הכיפורים יהיה ביום שישי בעשור לחודש, משום שכפי שאמרתי קודם, הראשון לחודש השביעי בהיותו ראש רבעון הוא יום רביעי. 10 ימים אחרי יום רביעי זה יום שישי. יום הכיפורים של הכהן הגדול של בית צדוק היה ביום שישי העשור לחודש. אבל הכהן הגדול מבית חשמונאי, שהם קוראים לו כהן הרשע, איש הבליעל, ממשלת עוול, איש מסתמה, יש להם אוצר מילים רחב מאוד, לכל אלה שהם מתנגדים להם. הם קוראים להם בני חושך, משום שהם חיים על פי הלוח הסלבקי הירחי. בעוד שלעצמם הם קוראים בני אור, כי הם חיים לפי הלוח השמשי של 364 הימים. הם כתבו את מגילת מלחמת בני אור בבני חושך, אבל זה רק חלק קטן. הרבה יותר מזה, הם כתבו את הפשרים שבהם הם מביעים שנאה וכאב וזעם לאלה שהדיחו אותם. אבל כדי שנבין את סוג הלשון ואת סוג האנשים שמדובר בהם, אני רוצה להקריא לכם שורות ספורות ממגילות הסרחים שהדיר יעקב ליכט לפני שנים רבות בשנות ה-60, הן מצויות בדפוס כבר כ-50 שנה, אבל אנשים לא מכירים אותם למרבה הצער. וככה כתוב במגילת סרח היחד. וזה הסרח לאנשי היחד. היחד היו האנשים שקיבלו את הכהונה של הכהנים לבית צדוק, בשעה שבמקדש בירושלים כיהנו שלא כדין בית חשמונאי. וזה הסרח לאנשי היחד, המתנדבים לשוב מכל רע ולהחזיק בכל אשר ציווה לרצונו, להיבדל מעדת אנשי העוול, להיות ליחד בתורה ובהון. ומשיבים על פי בני צדוק הכהנים שומרי הברית. הם אומרים את זה בצורה הכי מפורשת שיכולה להיות. אני חוזרת שוב. וזה הסרח לאנשי היחד המתנדבים לשוב מכל רע,
להחזיק בכל אשר ציווה לרצונו, להיבדל מעדת אנשי העוול, להיות ליחד בתורה ובהון, ומשיבים על פי בני צדוק הכהנים שומרי הברית, ועל פי רוב אנשי היחד המחזיקים בברית. בכל דף בסרך היחד חוזר הסגנון הזה, והם אומרים עוד, אני קוראת, יבוא בברית אל לעיני כל המתנדבים, ויקבל על נפשו בשבועת איסר לשוב אל תורת משה, ככל אשר ציווה בכל לב ובכל נפש, לכל הנגלה ממנה לבני צדוק הכהנים, שומרי הברית, דורשי רצונו. ועוד הם אומרים, דברי ברכה למשכיל, לברך את יראי האל, עושה כל רצונו ושומרי מצוותיו, מחזיקי ברית קודשו והולכי תמים, יברכך אדוני ממעון קודשו ואת מקור עולם אשר לא יחזב, ואתה מקור עולם אשר לא יחזב, יפתח לך מן השמיים, יחונך בכל ברכה, יחונך אדוני, אני מדלגת כי יש פה כיתוע במגילה, יחונך ברוח הקודש, וברית עולם יחונך, ויחונניך במשפט צדק, ויחונך בכל מעשיך. יישא אדוני פניו אליך, וריח ניחוח יבחר ויפקוד כל קודשיך, ובמועד פניו אל כל עדתך יישא בראשך, וכן הלאה, ואתה מבשר עם מלאכי קודש. דברי ברכה למשכיל, לברך את בני צדוק הכהנים, אשר בחר במאל לחזק בריתו לעולם, ולבחון כל משפטיו בתוך עמו ולהורותם כאשר ציווה, ויקיימו באמת בריתו ובצדק פקדו כל חוקה והתהלכו באשר בחר. יברכך אדוני ממעון קודשו וישמך מכלול הדר בתוך עדת קדושים, וברית כהונתו יחדש לך ויתנך מקור דעת לעצת קודש. וממשיכים וממשיכים ככה בצורה הזו, ועוד משפט אחרון, איך הם מתארים את הכהן הגדול שלהם מבני צדוק. ואתה כמלאך פנים במעון קודש, וכבוד אלוהים לפניך, ותפארתו עליך תהיה סביב. משרת בהיכל מלכות ומפיל גורל עם מלאכי פנים, ועצת יחד עם קדושים לעת עולם, כי אתה תורה משפטיו וישמך קודש בעמו, ולמאור גדול לטבל בדעת ולהאיר פני רבים בתורתך, ויתן בראשך נזר לקודש קודשים. יש עוד מאות שורות כאלה, על קודש וצדק וברית וכהונה ומלאכים. זה התרבות שבה, שבשמה הם מדברים. אלה הם כותבי החוק, אלה הם כותבי הברית, אלה הם שומרי החוק ושומרי הברית. אלה הם הנאמנים במפורש למה שאמר משה בן שבט לוי, לאחיו בני שבט לוי, יורו משפטיך ליעקב. תורתך לישראל. הם עשו את זה במשך 1,000 שנה, הם מעולם לא התכוונו להפסיק. אבל משעה שהם הודחו מכהונה בפועל, במקדש בירושלים, ומקומם נתפס על ידי הכהנים המתייוונים בין 175 לפני הספירה עד 159 לפני הספירה, ונתפס על ידי בית חשמונאי בין 152 לפני הספירה ועד 37 לפני הספירה, אז עולה, אז באים הרומאים וממנים את בית הורדוס. ומימי הורדוס ועד חורבן הבית, לא כיהנו כהנים מבית צדוק, אלא להפך, כיהנו כל מיני כהנים שלא היו מבית צדוק. והם מוחים והם ממשיכים לכתוב. 930 המגילות שמצאנו, זה רק חלק קטן מאלפי המגילות שהיו קודם לכן. יש לנו עדויות היסטוריות ממאות קודמות, מהמאה השמינית לספירה, מהמאה השנייה לספירה, על אנשים שהלכו ליד יריחו ומצאו במערות הרבה מאוד מגילות ולקחו אותם. את זה מפרט ידין בספר שלו על מגילות מדבר יהודה. אבל אני רוצה לחזור לנקודה שהתחלתי ממנה. כשאביו של ידין, אליעזר ליפה סוכניק, ראה את השורות הספורות ממגילת צרך היחד, זו שממנה הרגע הקראתי לכם, אבל הוא לא ראה את השורות האלה. הוא ראה כמה שורות אחרות, והוא אמר, זה מזכיר לי את האיסיים. נחזור עוד פעם לשאלה, מי הם האיסיים? נתחיל בזה שאין אף מקור עברי שיודע שום דבר על האיסיים, לא עברי ולא ארמי. על האיסיים מספר לנו פילון, שהתעניין מאוד בפילוסופיה הסטואית ובחברות אידאיות,
ובמרקמים חברתיים אוטופיים ואידיאליים שאין להם שום נקודת אחיזה מציאותית. זה קצת דומה לאוטופיה של תומאס מור או לסיפור של גוליבר. אני אקריא לכם משפט אחד איך הוא מתחיל את התיאור של האיסיים, והוא שהשפיע גם על הכותבים האחרים. אומר לנו פילון ככה: מידת הצדק והיושר הקטה שורש גם בפלסטינה אשר בסוריה. בארץ זו, ככה קראו פעם לארץ ישראל, פלסטינה אשר בסוריה. בארץ זו יושב חלק רב מעם היהודים הגדול והעצום. מקצתם נקראים בשם איסיים ומספרם מגיע ל-4,000 ומעלה. דעתי אני כי שמם נגזר מלשון חסידות, ביוונית זה אוסיוטס, על שום שהם מעריצי אלוהים באמת ובתמים וכן הלאה. הם קובעים דירתם בכפרים ומתרחקים מן הערים בגלל מעשי עוול. האיסיים הם כמעט היחידים בעולם אשר אין להם כל רכוש וקניין פרטי. לומדים הם בשקידה רבה את תורת המוסר וכן הלאה, והוא ממשיך ואומר שהם לא נושאים נשים, שהם מאמצים ילדים וכן הלאה. זה אוטופי לחלוטין. הוא לא קובע מקום, הוא לא קובע תאריך, הוא לא קובע ארץ, הוא לא קובע אזור. זה לגמרי, לגמרי כללי. אמרתי, פילון התעניין מאוד בסטואה, והסטואה התעניינה בחברות אידיאליות. בתיאור של פילון, שלא היה בארץ ישראל, אלא ישב במצרים, באלכסנדריה, הוא מתאר חברות אידיאליות, והוא מתאר את החברה האיסיית כחברה אוטופית, אידיאלית, לא כמציאות ריאלית, אלא כמשהו שיש חברה נפלאה כזו שנוהגת כבוד בזקנים ושומרת על המוסר ומקפידה על רמות מאוד גבוהות של יושר וצדק ושיתוף, אלא שהוא לא אומר בשום מקום איפה הם יושבים ומי המנהיג שלהם ומדוע הם פרשו, ובייחוד הוא איננו נותן תשובה לשאלה, איפה מצאנו חוק מקראי שמתיר לאלפי אנשים לחיות כנזירים? המקרא אוסר על נזירות באופן גורף. יש בודדים שבבודדים שהוקדשו לנזירות מילדותם, כמו שמואל או כמו שמשון, אבל זה בודד שבבודד. פילון אומר שהיו אלפי אנשים שחיו כנזירים, ואני חוזרת, הוא לא אומר מקום, הוא אומר פלסטינה אשר בסוריה. העד הבא שמספר לנו על האיסיים, מאוחר בכ-40 שנה לדברים של פילון, זה פליניוס הזקן שנספה בהתפרצות הר הגעש ב-79, התפרצות הווזוב, לכן אנחנו יודעים בדיוק את זמנו ומקומו. הוא לא היה בארץ ישראל, בניגוד למה שסבורים. שטרן, גדול חוקרי הטקסטים היווניים והלטינים בעת העתיקה, בדק מכל הכיוונים ואמר, אין עדויות שפליניוס היה בארץ ישראל. לעומת זאת, פליניוס היה קורא גדול ושקדן מעין כמו. ופליניוס אומר כך, השורות ספורות, בצידו המערבי של ים המלח, מחוץ לתחום העדים המזיקים שעל החוף, מתגוררת העדה הבודדה של האיסיים, המופלאה מכל הכיתות שבעולם, שכן אין בה נשים. אנשיה מבטרים על תאוות מין ועל תאוות כסף, ומסתופפים בצל הדקלים. מספרם אינו פוחת והולך, כי מדי יום ביומו מצטרפים אליהם אנשים רבים לסגל לעצמם את מנהגיהם, וכך במשך אלפי דורות ממשיכה העדה את קיומה לנצח, אף על פי לא יאמן כי יסופר שאין חבריה נולדים בקרבה. מכל מקום הוא מסיים את התיאור שלו ואומר, מתחת למקום שבטם הייתה בעבר העיר עין גדי, שרק ירושלים עלתה עליה בפוריות אדמתה ובוסטני דקליה, אך עתה גם היא כירושלים אינה אלא ערימת אפר. כלומר, הוא כותב אחרי חורבן הבית, אחרי שנת 70, אבל הוא מתאר תיאור שאף אדם שחי בירושלים לא יתאר את ירושלים כנודעת בפוריות אדמתה ובבוסטני דקליה. דקלים לא צומחים בירושלים באופן טבעי. ירושלים איננה נודעת בפוריות אדמתה, וכל שאר התיאור, כל כולו פסטיש ספרותי. אלה תלאים של מסורות על ארצות אקזוטיות, שמועות ששמע מפי חיילים שהגיעו מרומא, שהגיעו מארץ ישראל והגיעו לצבא שלו, הוא היה מפקד צבא גדול, אבל זו לא ריאליה. זה לא אלפי אנשים שחיים אלפי דורות בלי ילדים ובלי מין, ובשום מקום מן העדויות שיש לנו על האיסיים, וקראתי לכם 2 מתוך 3, בשום מקום איש איננו מסביר מדוע
הם פרשו מן הציבור. איש אינו אומר על מה הם נאבקים, מה התיר להם לעזוב את חיי הקהילה היהודית הרגילה, שאמונה על פרו ורבו, משפחה וחיי קהילה. מה גרם להם לעזוב את הכל וללכת לחיות חיים ללא מין וללא כסף, בצל הדקלים וכיוצא בזה. כאמור, שתי העדויות הראשונות נטולות כל בסיס ריאלי. אלה אוטופיות ספרותיות. זה איש שומע מפי איש על מציאות אקזוטית. העדות השלישית של יוסף בן מתתיהו היא יותר מורכבת. היא מבוססת על הדברים של פילון ושל פליניוס, אבל היא כוללת הרבה יותר פרטים. מקוצר הזמן אני לא אקרא לכם, תוכלו למצוא את זה במלחמת היהודים ברומאים של יוספוס ובקדמוניות היהודים של יוספוס. יוספוס כתב ברומא בשנות ה-80, בסוף שנות ה-70 ובשנות ה-80 וה-90 של המאה הראשונה לספירה. הוא מבסס את דבריו על פליניוס ועל פילון, אבל הוא מוסיף כל מיני פרטים. לאן הוא לקח את הסיפור הזה? הוא הגיע לרומא כשבוי. יהודה השבויה הייתה מושא ללעג. יהודה המנוצחת, ג'ודה קפטה, הייתה מושא ללעג ולבוז בספרות הרומית, משום שהמרד של היהודים ברומאים שנכשל בשנת 70, היה נושא לעוקצנות גדולה של העולם הפגני כנגד העולם היהודי, של הרומאים המנצחים כנגד היהודים המובסים. ויוספוס לקח את היסודות הספרותיים האלה של פליניוס ושל פילון, והרחיב את היריעה וסיפר על קהילה יוצאת מן הכלל, שכל חבריה כולם מצוינים במידות שאין כמותם. כולם אנשי מוסר וכולם מעולים וכולם משתפים בכספם, וכל מיני מעלות ומידות שאין דומה להם, אלא שהן בלתי ריאליות לחלוטין. חוקר יוספוס שיושב בקנדה, סטיב מייסון, אומר שסביר שכל התיאורים של יוספוס הם המצאה מוחלטת שבאה רק להראות לרומאים שיש בין היהודים אנשים מעוררי כבוד, דומים מאוד לספרטנים. כי מכל העולם העתיק, האיסיים אצל יוספוס מעוצבים בדמות המודל הספרטני, שהיה האידיאל של השיתוף והכוח והמסירות והגבריות וכן הלאה. אגב, הם כולם שנאו נשים, ובזה מציין יוספוס שהם מאוד מתנגדים לנשים ומתנגדים למשפחה ומתנגדים לילדים. כל זה מאוד לא קיים בריאליה היהודית, והראיה, אין שום אזכור לקבוצה הזו באף אחד מן הכתבים שכתבו יהודים בארץ ישראל, בעברית או בארמית. היעלה על הדעת שהיו אלפי יהודים שהיו בוחרים לחיות חיי נזירות ומבטרים על כסף, בלי ששום מקור מהמקורות שלנו בספרות החיצונית או בספרות חז"ל או בברית החדשה, איש לא היה מזכיר את זה, איש לא היה מקשה על זה. הרי אם אדם בוחר לחיות חיי נזיר, יש לו אבא ואמא, יש לו רכוש, יש דברים שצריכים לדון בהם מבחינה הלכתית. אין לנו שום אזכור במקורות היהודיים על קבוצה שקוראים לה איסיים. אבל הדמיונות הרומיים האלה, או הדמיונות היווניים רומיים האלה, עם האוטופיות הספרטניות, מצאו להם דרך המלך, מאותו רגע שסוכניק אמר ככה, כלאחר יד, אחרי חצי דקה שהוא העיף מבט בשתי שורות של סרך היחד, זה מזכיר לי את האיסיים. סוכניק היה ארכיאולוג. לעומת זאת, אנשי המקרא, ואנשי הלשון, ובראשם יזכרו לטוב, משה גושן גוטשטיין וחיים רבין, מלומדים של הטקסט המקראי וכל נוסחיו בכל השפות שהגיעו לידינו, ביוונית, בסורית וכן הלאה, עיינו עיון מדוקדק במגילות מדבר יהודה, ואמרו באופן גורף, אין שום ראיה ושום קשר שהמגילות האלה נכתבו בידי איסיים. נהפוכו, יש אלף ראיות שהם נכתבו בידי הכהנים לבית צדוק. זה נאמר במפורש עשרות פעמים במגילות עצמם. למה לאמץ את המודל האיסיי שאין לו שום הוכחה ואין לו שום הקשר ואין לו שום ראיה? יש לנו 930 טקסטים. כולם מדברים בשבח הכהנים, כולם מדברים בברכת כהנים, כולם מדברים על כהנים ומלאכים. למה לאמץ את המודל של מנזר יסיעי? כאן בדיוק חוזרת ההיסטוריה לענייננו, ובזה אני מסיימת. ב-1948 נתקע ירושלים
האחת מירושלים האחרת. המגילות נותרו במוזיאון רוקפלר והופקדו בידי אנשי האקול ביבליק. כוונתם הייתה מאוד לטובה. רולן דבו וג'וזף מיליק והאח בנואה, כולם היו אבות, כמו פאזרס של הכנסייה, כן? האב רולן דבו, האב מיליק, האב בנואה, כולם עשו עבודה מסורה מאוד, אבל בהיותם נזירים וכמרים שחיו במנזר, דיבר לליבם הרעיון שאלה היו קודמי קודמיהם האיסיים הנזירים שחיו חיי נזירים. אין שום סימן במגילות מדבר יהודה שמישהו חי חיי נזירות, נהפוכו. הם מדברים על נשים וילדים בברית דמשק, הם עוסקים בכל התורה כולה, ביראה כל זכוכה, בלהקריא לילדים נשים וטף. אין שום הד נזירי. אבל היות ומ-48 ועד 67 טיפלו במגילות מדבר יהודה רק נזירים, רק אנשי האקול ביבליק, שזה בית ספר הדומיניקני הצורפתי של הנזירים, והם עשו עבודה מצוינת, הם העדירו וקיבצו וסדרו ועשו, אלא מה? הם טיפחו את האתוס של מנזר ונזירות וכן הלאה, שאין לו שום יסוד במגילות עצמם. אני אסיים ואקריא את הברכה שהיו מברכים הכהנים לבית צדוק בחג השבועות, ותקשיבו לעברית היפה ולקודש ולרוח הטובה של הדברים. המדבר הוא הכהן הגדול, ואמר לפני כל בני ישראל, ברוכים אתם בשם, שימו לב, ואמר לפני כל בני ישראל, ברוכים אתם בשם אל עליון, וברוך שם קודשו לעולמי עד, וברוכים משרתיו, וברוכים כל מלאכי קודשו. יברך אתכם אל עליון ויאר פניו אליכם ויפתח לכם את אוצרו הטוב אשר בשמיים להוריד על ארצכם גשמי ברכה טל ומטר יורה ומלקוש בעיתו ולתת לכם פרי תנובות דגן תירוש ויצהר לרוב והארץ תנובב לכם מלשון תנובה והארץ תנובב לכם פרי עדנים ואכלתם והדשנתם ואין משקלה בארצכם, ולא מחלה שידפון וירקון לא יראה בתבועותיה, ואין כל נגע ומכשול בעדתכם, וחיה רעה שבתה מן הארץ, ואין דבר בארצכם, כי אל עמכם ומלאכי קודשו מתייצבים בעדתכם, ושם קודשו נקרא עליכם. תודה רבה. תודה לרחל, הבמה פתוחה לשאלות והערות, דני. בכל מקום, ומקום, מי זה הם? הם לא חיו, הם לא חיו במקום אחד. המקרא מספר לנו שהיו ערי כהנים בכל הארץ, הם חיו במקום אחד. השאלה שצריך לשאול, מי שם את המגילות במדבר יהודה ולמה? כלומר, הם לא גרו במדבר יהודה, אלא הם הפקידו שם את המגילות היקרות להם, שבהם דברי אלוהים והברכות והתפילות וכן הלאה. והם הפקידו אותם שם בשעה שהם הרגישו סכנה לקיומם של בני צדוק ולקיומן של המגילות. הם התמינו אותם במקום האחד בארץ ישראל, שאף פעם לא יורד בו גשם והוא יבש, ויש סיכוי שהם ישרדו את מהמורות ההיסטוריה. וזה כעין נס שהם נמצאו ב-1947, כאשר באותו יום שהוכרזה הקמת מדינת ישראל. אריאל. לא שמעתי אותך. לפי הכהנים לבית צדוק,
אמרת שחלפו 49 פעמים, 49 שנים, בין בריאת העולם לבין יציאת מצרים. לבין מעמד סיני. לבין מעמד, זה הבדל של שנה. לפי המסורה, תנ"ך שבידינו, זה 2448 שנה. זאת אומרת, יש הבדל של 47 שנה. כלומר, מה שלא מפתיע, יכול להיות שלפי הכהנים לבית צדוק, אפילו על פי תנ"ך המסורה, הייתה שנת בריאה שונה ב-47 שנה. אנחנו יודעים ששנת הבריאה, לפי תרגום ה-70, הייתה שונה ב-1750 שנה. האם באמת זו המשמעות, ששנת הבריאה, על פי כהנים לבית צדוק, הייתה שונה? אני אינני בטוחה שאפשר לענות בוודאות על התשובה הזו מבחינה היסטוריוגרפית. אפשר רק לענות מבחינת הסיפור. התחלתי ואמרתי במה שאמר פוקנר, המציאות היא תמיד לא אחידה, מסוכסכת, מלאת סתירות. הדרך היחידה לארגן אותה בתבנית משמעותית אחידה היא לנסות ולספר סיפור. הסיפור שמספרים הכהנים לבית צדוק, שחלפו 49 יובלים מן הבריאה. מבחינתם הם רוצים להגיע ליובל ה-50. כלומר, צריכים לעבור 49 כפול 49, ואת כל זה לספר ב-50 הפרקים של ספר בראשית ו-19 הפרקים הראשונים של ספר שמות, כדי להגיע ליובל הגדול שנת ה-50 שבו שווים לארץ. אתה מבין? זה תבנית סיפורית, זה לא ריאליה כרונולוגית, כן? לכן, גם אם יש הבדלים שונים בנוסחים השונים, העיקרון שלהם יפה. חוזרים לארץ באלף ניסן, בשנת היובל, מתחילה היסטוריה חדשה. הסתיימה ההיסטוריה הקודמת של השיעבוד, מתחילה ההיסטוריה החדשה של החירות. אוקיי. אז יש לי כמה שאלות, נראה על מה תוכלי לענות. איפה השואל? כאן. תסתפק בשאלה אחת. כן. טוב, ננסה. אז שאלה אחת, הלוח שיש לנו כיום, אנחנו יודעים שהשמות הם בבליים, וגם הוא בעצם משולב על סינכרון בין הלוח הערכי ללוח השמשי, וזה גם מתאים ללוח בבלי. רציתי לשאול האם יש איזשהו קשר לגלות בבל, זאת אומרת, האם אין לזה מקור קדום יותר לפני העניין של הכיבוש היווני, ובנוסף אני יודע שיש איזה עניין שמספרים שהם, הקץ הזאת שאני מבין שלא קיימת, התפללה לשמש. רציתי לדעת האם יש איזשהו מין תיאור של השוואה בין האל לשמש. רגע, השאלה, קצת איבדתי את התחלת השאלה בגלל הסוף, תחזור עוד פעם רק על ההתחלה. השאלה הראשונה, האם יש קשר בעצם, האם הלוח הערכי שיש לנו עכשיו, האם יש לו קשר ללוח הבבלי, והאם הוא לא מתקשר למקור קדום יותר של גלות בבל? אמרתי מקודם שהטקסט היחיד מן המקרא שלא נמצא במגילות מדבר יהודה הוא מגילת אסתר, וזה לא מקרה. מגילת אסתר לא נחשבה כתבי קודש. והפסול הגדול שלה היה כפול. א', שם אלוהים אינו נזכר בה, ב', נזכרים בה חודשים בבליים. הכהנים התנגדו לחודשים הבבליים בכל תוקף. משום שלחודשים הבבליים היו שמות, בעוד שלחודשים הכהנים היו מספרים. כשם שאצלנו לימי השבוע אין שמות, אלא אומרים ראשון, שני, שלישי, רביעי, שזה מספר. אותו דבר במקרא, לחודשים אומרים החודש הראשון, החודש השני, החודש השלישי וכן הלאה. חוזרי גלות בבל המצאו את לוח החודשים הבבלי, כי היה להם נוח יותר לקרוא לחודשים בשמות מאשר במספרים. הכהנים לבית צדוק התנגדו לזה לחלוטין, ולכן הספר היחיד במקרא שמחזיק את השמות הבבליים, מגילת אסתר, לא מצא את מקומו בספרייתם. כלומר, היו סכסוכים על הלוח עוד לפני הימים של 175 לפני הספירה, אבל כל עוד הכהנים לבית צדוק כיהנו, הם שמרו על הסדר חודשים מספריים שמתחילים בראשון לראשון, ימים מספריים שמתחילים בראשון, שני, שלישי, לא מרשים שמות לא לחודשים ולא לימים. אבל הם לא הצליחו כאמור בסדר הזה, משום שמשעה שאנטיוכוס חייב את הלוח הירחי במקדש, הוא גם התרגלו אנשים לכתוב בשמות שלו. כשיוספוס כותב את מלחמת היהודים, הוא מכנה את החודשים בשמות היוונים, לא בשמות העבריים. הוא אומר, קסנטיקוס הוא חודש ניסן, דיוס הוא חודש תשרי. כלומר, התרבות היוונית ההלניסטית, ששלטה בכיפה במשך מאות שנים, השפיעה. ולזה התחברה עוד קודם התרבות הבבלית. אנחנו אף פעם לא היינו עם לבדה, דשקונו בגויים לא התחשב, להפך, בהחלט התחשבנו בגויים והם לא התחשבו בנו. אבל הנקודה החשובה לענייננו היא
שיש כמה וכמה לוחות ולא רק לוח אחד, ואני אנצל את השאלה הזאת כדי לענות בקצרה על הנקודה הזאת. הלוח שלנו היום הוא לא הלוח של אנטיוכוס. הלוח שלנו היום הוא הלוח של חז"ל, שהחליטו עליו באופן יוצא דופן וחד פעמי, כנגד הלוח הרומי שהוטל על ארץ ישראל על ידי יוליוס קיסר משנת 45 לפני הספירה. כעת אנחנו לא מדברים על הלוח של אנטיוכוס, שזה היה כל עוד החשמונאים שלטו, אלא על הלוח הרומי של יוליוס קיסר, שהוטל על כל הממלכה הרומית, שאז הייתה ארץ ישראל חלק ממנה. הרומים הגיעו לכאן ב-63 לפני הספירה, הרומאים. מ-45 לפני הספירה, הלוח היוליאני, זה המוכר לנו כיום, הוא הלוח של כל האימפריה הרומית. זו התקופה שחז"ל מתנגדים לה. זה התקופה אחרי החורבן שמארגנים לוח חדש. הואיל והלוח היוליאני הוא לוח שמשי של שנה של 365 ימים שמתחילה בינואר, רצו חז"ל לוח אחר, לא שמשי, אלא לוח ירחי, שאיננו תלוי לא במקדש, לא בכהונה, לא ברומאים, לא באלים של רומי, ואז הם המציאו לוח שאין דוגמתו בעולם. העיקרון שלו הוא לא נגיד לכם שום דבר. לא נגיד לכם כמה ימים בשנה, לא נגיד לכם כמה ימים בחודש, לא נספר לכם מה העיקרון החישוב, אלא אנחנו, בית הנשיא, רבן גמליאל, וחכמים, רבי יהושע, רבי עקיבא וכן הלאה, אנחנו נחליט על הלוח. אנחנו ואין בלתנו. הלוח שייך להגמוניה החדשה. וההגמוניה החדשה אחרי החורבן, אני מדגישה, אחרי החורבן, כשאין יותר מקדש ואין יותר משמרות משרתות ואין יותר זמן מקודש ומקום מקודש ופולחן מקודש, הלוח החדש מבוסס על חישוב שמכריעים בני אדם. זה הרגע שבו חידשו את קידוש הלבנה, לא היה אף רגע קודם קידוש לבנה. זה הרגע שהכניסו שנה מעוברת, לא היה אף רגע קודם שנה מעוברת. זה הרגע שהציגו את העיקרון של לוח ירחי, וזה לקח עד ימי סעדיה גאון לארגן את הלוח הזה בסינכרוניזציה שמשית ירחית. זה היה מאוד מסובך לעשות את זה, אבל חכמים שהחליטו למחוק לחלוטין את הזיכרון הקודם, השאירו דבר אחד, את הוויכוחים בין צדוקים לפרושים. מי זה צדוקים? צדוקים זה בית צדוק, זה אלה שרוצים את הלוח שמתחיל באלף ניסן. מי זה הפרושים? המפרשים, אלה שרוצים את הלוח החדש של חכמים שמתחיל באלף תשרי. במשנה ראש השנה, פעם ראשונה, אנחנו פוגשים את המושג ראש השנה. אין חג כזה בתורה. התורה קוראת לזה יום זיכרון תרועה. חכמים המציאו חג שקוראים לו ראש השנה, ומשנה ראש השנה, כזכור לבקיאים, כוללת את הוויכוח הטרגי בין רבן גמליאל לרבי יהושע. כי רבן גמליאל לוקח לעצמו את החירות שחכמים החליטו עליה, הוא יכריע מתי מקדשים את הירח ומתחילים את השנה, בעוד שרבי יהושע אומר לו, אתה טועה, הוא רוצה לעזור לו להתחיל את השנה ביום הנכון. רבי יהושע אומר לו, אתה טועה, ורבן גמליאל אומר לו, לא, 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 אני השלטונות, אני גוזר עליך שתבוא אליי במקלך ובמעותיך ביום כיפורים שחל להיות לפי הלוח שלך. כלומר, הוויכוח בין חכמים, וזה רבן גמליאל ורבי יהושע, בדור שאחרי החורבן, הוא עדיין הד לוויכוחים הקודמים. מי מכריע על עקרון חישוב הלוח? ההגמוניה. כל עוד ההגמוניה הייתה בית צדוק, הצדוקים, המקדש, אלף שנה, הם קבעו את הלוח. אחר כך, כפי שאמרתי, החשמונאים והמתייבנים וכן הלאה, אחריהם הרומאים, ואחריהם חכמים שאמרו, אנחנו מארגנים עכשיו לוח חדש, הוא מתחיל באלף תשרי כנגד הצדוקים שאומרים אלף ניסן, הוא מתחיל באלף תשרי כנגד הרומאים שאומרים הראשון בינואר, אנחנו ההגמוניה, אנחנו נחליט, והם הצליחו לאורך 2000 שנה לארגן את הלוח החכמי כלוח הקיבוצי שנותן מענה לבעיות, אבל המחיר היה שהם הפכו את ספרי הכהנים לספרים חיצוניים. מה זה ספרים חיצוניים? זה הספרים שמספרים על הלוח. חנוך, ספר חנוך זה הספרים החיצוניים, ספר היובלים זה הספרים החיצוניים, צבאות השבטים זה הספרים החיצוניים. כל המיתוס על הלוח וחלוקת השנה והחודשים, כל זה הוצא החוצה, ורבי עקיבא אמר,
כל מי שקורא בספרים חיצוניים אין לו חלק לעולם הבא. לזה התכוונתי כשאמרתי בראשית דבריי, דברים לא נשכחים בדרך מקרה, אלא דברים מושכחים מתוך מגמה וידיעה. רבי עקיבא החליט, באותו זמן שהוא החליט לעזור בארגון מחדש של הלוח הירחי, הוא החליט להוציא את כל הספרים שמדברים על הלוח השמשי ולהפוך אותם לספרים חיצוניים. כדאי להזכיר מה עושה רבי עקיבא במשנה ראש השנה ובבבלי ראש השנה. הוא לוקח את הפסוק הדרמטי מספר ויקרא, אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם. והוא משבש אותו והוא אומר, אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו אתם. אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו טועים, אתם אפילו מזידים, אתם, אתם, אתם. כלומר, הוא משנה את ההגמוניה הדתית, הכהנית, שקבעה את הלוח 1,000 שנה. והוא אומר, עכשיו אתם קובעים את הלוח, אין לנו מקדש, אין משמרות קודש, אין קורבנות, אין כתורת, אין שום סיבה שכהנים יקבעו את הלוח. עכשיו אתם שוגגים, טועים ומזידים, אתם, אתם, אתם. זה המהפכה הגדולה של רבי עקיבא, הוא רבי עקיבא, שהפך את ספרי הכהנים לספרים חיצוניים, הוא רבי עקיבא שמספר את סיפור מפלתו של גיבור המסורת הכהנית חנוך בן ירד, והוא מספר את זה בסיפור 4 שנכנסו לפרדס. עקיבא הוא היחיד שנכנס בשלום ויצא בשלום, הפרדס זה גן עדן, ואת מי הוא פוגש שם? הוא מספר את סיפורו של אלישע בן אבויה, שראה את חנוך מטטרון וחשב ששתי רשויות הם בשמיים, ואז מספרים, הוציאו לחנוך והלקוהו 60 פולסה דנורה. זה המקור של הביטוי הקשה הזה שחזר אלינו בנסיבות קשות. זה רבי עקיבא שמספר על זה, זה רבי עקיבא מכונן הלוח החדש, שהפך את ספרי הכהנים לספרים חיצוניים, שהפך את גיבור הספרות הכהנית למי שמודח ממקומו וחטף מכות. וכדאי להזכיר שאת המילה גן עדן תרגמו למילה פרדס במאה השלישית לפני הספירה, בתרגום 70. תודה. אני חושב שנסיים בזאת. ושוב, תודה רבה.